אני מצטער שאני מפריע לכם, אבל אני גיליתי שהמשימה שנצטרך כביכול להגיש לשבוע הבא, זה לעוד 20 דקות, ולא עשינו כלום. תקשיבו, בפרק הזה אתם תגיעו לארבעה לוקיישנים שונים. בכל לוקיישן יהיה לכם QR קוד שתצטרכו לסרוק. אתם תראו בו סרטון שבו יהיה לכם רמז לתשובה שתצטרכו להזין באתר שלכם. אין לי יותר מדי זמן, אמרתי שאני רק יוצא לשירותים. תגיעו ללוקיישן הראשון שנמצא בכניסה לפאסטליך ותסרקו את הקוד. אבל כדי לעשות את זה, תצטרכו להוריד את האפליקציה הנכונה ולהשתמש בה. בהצלחה!